הלבנונים תוקפים מצפון, החמאס תוקף מדרום, הסורים מצפון מזרח, שתי קבוצות בעם היהודי לא מדברות האחת עם השנייה. את הסוף של מרד גטו ורשה אנחנו יודעים. את הסוף שלנו הוא תלוי בידינו. בחודשיים האחרונים, ארבעה צמדי אחים נהרגים לנו. אח ואחות בשיטפון בדרום, אח ואח בירושלים, שני ילדים קטנים למשפחת פלי, שתי אחיות בצומת חמרה, ושני אחים בצומת חווארה. משורר השואה זעק, שריפה, אחים, שריפה, העיירה בוערת. את אחי אנוכי מבקש, לאיכן נעלמה האחווה, כאילו האויב מבחוץ מתעניין בשאלה אם אנחנו מימין או משמאל, אם אנחנו דתיים או חילוניים, אם אנחנו אשכנזים או ספרדים, אם אנחנו ישראל הראשונה או השנייה, לאויב